טוב, אז בוקר טוב לכולם, שמי נתי פפירוביץ', מי שלא מכיר אותי. אני מוביל את קהילת ה-365 וה-Power Platform בישראל, מזה פלוס מינוס 7-8 שנים. אני MVP של אופיס 365 ו-Power Platform מטעם מייקרוסופט כאן בישראל. במסגרת ניהול הקהילה והובלת הקהילה, אנחנו מקיימים מדי פעם מפגשים, מפגשי קהילה, עד תחילת תקופת הקורונה המפגשים גם היו יותר פרונטליים במשרדי מייקרוסופט או במתחמים אחרים של מייקרוסופט. בעקבות תקופת הקורונה עברנו בעצם לאירועים דיגיטליים, והאירוע הזה שאנחנו, הוובינר הזה שאנחנו מקיימים היום, למעשה הוא אחד מאותם אירועים שאנחנו משתדלים לקיים ולהשאיר את הידע בקהילה כאן בארץ. זאת הסיבה שגם הוובינר הזה הוא בעברית. היום הוובינר שלנו ידבר על הטמעת מייקרוסופט 365 בארגונים. הרבה מאיתנו שומעים Buzzwords כמו Change Management ו-Adoption ואימוץ של הפלטפורמה, אבל יכול להיות שחלקנו לא מכירים עד הסוף ויודעים מה המשמעות ואיך למעשה נכון להטמיע, או מה המתודולוגיה גם שמייקרוסופט מדלברת ומשדרת לשותפים וללקוחות איך נכון להטמיע מייקרוסופט 365 בארגון. יש שלבים מאוד ברורים בתהליך הזה, והיום בעצם אנחנו רוצים ככה קצת יותר לחשוף אתכם וטיפה יותר להציג איך נכון לעשות פרויקט 365 בארגון ברגע שתוקפים אותו ומחליטים לעבוד בפרויקט כזה. האירוע שלנו למעשה מתחלק לשניים, נמצאים איתנו פה החברים מקרדיולוג אנליטיקס, ירין, שיצג את עצמו עוד כמה דקות, שלמעשה נותנים כלי ניתוח ואנליטיקה וקמפיינים עבור פרויקטים של הטמעת 365, ירין יציג כמובן את הפתרון ומה קרדיולוג יודעים לתת ואיזה כלים הם נותנים בשביל באמת לחשוף את ההטמעה הזאת ולנהל אותה נכון ובאמת לדעת מה המדדים והמטריקות בשביל פרויקט מוצלח. ומיד לאחריו יעלה אריאל ממייקרוסופט ישראל, ה-Enterprise Segment Channel Manager פה בישראל, ויציג את המתודולוגיה, יציג ממש את המתודולוגיה של מייקרוסופט, החל משלב ה-Assessment, Onboarding וה-Drive Value, בעצם אלה שלושת השלבים המרכזיים בהטמעת מייקרוסופט 365, סתם עכשיו זרקתי את הבאזוורד, אבל אריאל באמת ירד קצת יותר drill down ויציג את הדברים. אז בלי להכביר במילים ובלי לגזול יותר מדי זמן, כי ככה באמת אנחנו גם מוגבלים בזמן ואנחנו לא רוצים גם לבזבז לכם את הזמן, כמה מילים על הקהילה למי שלא מכיר. שקף, אוקיי, אז הקהילה שלנו למעשה קהילה שכבר קיימת פלוס מינוס 10 שנים. יש לנו מספר ערוצי תקשורת מרכזיים, שאם אתם עוד לא הצטרפתם לקהילה ועוד לא נחשפתם אליהם, אז זה הזמן. יש לנו למעשה את דף הפייסבוק שנקרא SharePoint Israel, מטעמים היסטוריים עדיין נקרא SharePoint Israel. אתם מוזמנים לעשות לייק לדף, אנחנו מעלים שם תכנים וחומרים טכניים, הזמנות לאירועים, אז מאוד מומלץ. משהו שהוא יותר אד-הוקי כזה, קבוצת אופיס 365, קבוצת וואטסאפ, הקבוצה כרגע לפי דעתי מלאה, אני לא יכול להשתכנע ב-100%, אבל כנראה שהקבוצה כרגע מלאה, אז אם אתם לא מצליחים, נסו מדי פעם ותוכלו להצטרף לקבוצה. קבוצה מאוד עשירה מבחינת יכולות טכניות, החלפת דעות, שאלות, נותנת מענה להרבה מאוד אנשים בתחום. בנוסף יש לנו קבוצת משרות, כי קהילה היא לא רק קהילה טכנית, אלא באמת היא קהילה שעוטפת גם בכיוון של הצעות עבודה, אז קבוצת משרות עבור מחפשי עבודה ועבור ארגונים שמחפשים עובדים. רק בשנה האחרונה היו לנו 7 מאצ'ים פחות או יותר בקבוצה הזאת, שלהערכתי זה מספר יפה ומכובד. יש לנו את ערוץ הטלגרם, שהוא יותר הודעות בפוש, אי אפשר לכתוב שם, זה באמת את כל ה-announcements מה-Ignite שהתקיים בשבוע שעבר ולפני שבועיים, הוצאנו שמה, באמת יותר אירועים, חדשות, news, updates'ים, מוזמנים להצטרף לערוץ הטלגרם, ויש לנו גם את הבלוג הרשמי, ששם אנחנו גם מעלים פוסטים ובלוגים על כל מיני היבטים טכניים כאלה ואחרים. שוב, זה דף הפייסבוק שלנו, יש לנו גם איזשהו טקנט שהוא כבר פחות פעיל, וגם ערוץ יוטיוב,
תעקבו, תיכנסו, תקבלו משם הרבה מאוד תכנים וחומרים. אני רגע רוצה גם לדבר מה קורה עוד חודש, ב-26 לרביעי יש לנו, ג'ון ברייס מפיקים מה שנקרא Tech Days, הוא מ-25 עד ה-29, ספציפית אנחנו ב-26 מובילים סמינר שנקרא Power Platform Fundamentals, היכרות עם Power Apps, Dataverse, Power Automate, Virtual Agent, Power BI, ניהול governance של Power Platform, מוזמנים להיכנס, להירשם לסמינר הזה, מיטב המרצים בעולמות האלה ירצו שם, אם זה אלון כדורי, רועי גלבוע, מיכל גולן, יואב טיטו ממייקרוסופט ורועי מזרחי, אז באמת כדאי להגיע ולהתחבר ולהתרשם, מי שרוצה להיכנס לכל הנושא של הביזנס אפליקיישן. שווה להישאר איתנו עד סוף ההרצאה, עד אחרי ההרצאה של אריאל, כי למעשה אנחנו רוצים למשתתפי הוובינר להציע איזשהו אופרינג שקשור בקרדיולוג אנליטיקס, איזשהו לייסנס ככה יותר משופר ומשודרג למי שרוצה או שוקל לבצע התמעה וצריך את הכלים שקרדיולוג אנליטיקס עוד מעט יציגו, שערו איתנו עד הסוף, נחשוף את הפרטים בסוף ההרצאה. אז זה מה שאני רציתי להציג בפניכם בכמה דקות האחרונות, אני אעביר את הבמה לירין, שיציג כרגע את הכלים, את קרדיולוג אנליטיקס ואותו, ירין, הבמה שלך. מעולה. אז בקצרה, למי שלא מכיר אותנו, אינטלוק, יצרנים של קרדיולוג אנליטיקס, למעשה אנחנו עובדים בתחום של אנליטיקות עבור 365, מזה 15 שנה התחלנו עם אנליטיקס עבור השארפוינט, באמת התחבנו עם מייקרוסופט לענן, היום אנחנו יכולים לנטר את כל נושא השארפוינט, טימס, וואן דרייב, יאמר, אקסצ'יינג' וכולי. אנחנו עובדים עם לקוחות בכל העולם, בארץ לקוחות שלנו כוללים מכבי שירותי בריאות, פיוניר, ורינט, אלביט ועוד הרבה מאוד ארגונים שמשמשים בקרדיולוג על מנת לנטר את סביבת ה-365 שלהם. כארגון, מטרת העל שלנו זה לעזור ללקוחות שלנו לשפר ולהעלות את האדופשן סביב 365. אנחנו רוצים לוודא שכל הארגון באמת מנצל את הפלטפורמה הזאת של 365, ואנחנו עושים זאת על ידי כך שאנחנו באמת עונים על כל השאלות שיש לקוחות שלנו, בין אם זה מי משתמש בטימס, או אולי יותר חשוב לדעת מי לא משתמש, איזה מחלקות אולי פחות משתמשים באותם כלים, באמת להציף את כל המידעים שלקוחות לנו צריכים על מנת א', לנהל את 365, שתיים, לבצע איזשהו בקרה, ובאמת להבין איפה ניתן לשפר. אריאל קצת יספר על ההטמעה והנושאים האלה, אבל באמת אנחנו רוצים גם לעזור עם שיפור תמידי, וככל שאנחנו יכולים להציג דוחות ללקוחות שלנו על המצב הנוכחי, כך הם יכולים ללכת ולשפר גם כן. אז באמת זה השלב הראשון, המונטור, היכולת לנטר את הסביבה שלנו, ובכל רגע נתון להבין איפה אנחנו רוצים או צריכים לשפר, איפה היעדים שלנו הם כרגע בהישג. השלב השני זה באמת engage, איפה שאנחנו יכולים לעזור לבצע פעולות או לשלוח קמפיינים על מנת לשפר את המצב. אז אם בדוחות אנחנו מגלים שמחלקה מסוימת או משתמשים מסוימים עדיין לא משתמשים בטימס לדוגמה, אז אפשר באמת לצייר קמפיין על מנת שהם יכירו את טימס, או אולי קמפיין לסרטון על איך להשתמש בטימס בצורה מלאה. אז אנחנו נדבר בזריזות על שתי נושאים האלה, האחד המידע והשני איך אפשר באמת ליצור קשר עם המשתמשים על מנת לשפר את הפעילות שלהם בתוך ה-365. אז נתחיל ונראה בזריזות חלק מהמידע שהקרדיולוג יכול
להציג עבור הלקוחות שלנו. אז ברמה הראשונה אפשר לראות פה את האדופשן עבור כלל 365. אפשר לראות בזריזות איזה חלקים לא בשימוש גבוה, איפה אפשר לשפר. אפשר לראות את זה בחתך לפי מחלקות בדוח הבא. אז האם יש מחלקות שבאמת שמה יש אתגר של שימוש בפורטל או בטימס? אפשר לראות כל מיני דפוס פעילות. לדוגמה, אם המטרה שלנו זה שאנשים ישתפו תכנים יותר בטימס לעומת בשירפוינט או באקסצ'יינג', אז מצד ימין למעלה אפשר באמת לראות נושא של attachments, והאם השימוש של attachments בטימס הולך ועולה ובאקסצ'יינג' יורד לאורך זמן, כפי שהגדרנו כחלק מהיעדים שלנו כחברה. ואם לא, אז אפשר לעצור ולהבין איזה פעולות כדאי לנקוט על מנת לשפר מקומות שהיעדים באמת לא מתקיימים. מפה אפשר לצלול למערכת מסוימת. נתחיל עם שיירפוינט, אבל נגיע בזריזות גם לטימס. בנושא של שיירפוינט, קארדיק יכול לנטר הכל, בין אם זה קלאסיק, מודרן, האב סייטס וכולי, באמת כל סוג התכנים, הקארדיק יכול להתממשק איתם. אפשר פה לפלטר לפי אתר מסוים או תת אתר, עד רמת הפריט, רמת המסמך, העמוד, ובאמת לראות מידע על כל אזורים בפורטל. אפשר לראות פה את התכנים שצפו בהם הכי הרבה, או להפוך את זה ולראות תכנים שאולי לא צפו בהם בכלל, אז אם יש לנו אתרים חדשים או תכנים חשובים, אפשר באמת לוודא שאנשים באמת משתמשים אותם תכנים. אפשר לראות פה לפי מחלקות שימוש, אז פה למטה ה-customer service שלנו לא כל כך פעילים באותו אתר, אפשר אולי לתזכר אותם, להגיד להם מה הם מפספסים. אנחנו מנסים להמיר את כל המידע הגולמי, כמו צפיות, משך שהייה באתר וכולי, ומקמרטים אותם לנושאים כמו עיבוד בזמן וכסף, אז הרבה יותר קל להבין איפה אנחנו רוצים לשפר את הפורטל או את הטימס, כשאנחנו מבינים כמה זמן הולך לאיבוד אולי בנושא של חיפוש, אם כל העובדים מחפשים את אותו תוכן, אנחנו מאבדים פה הרבה מאוד שעות וזמן על אותו חיפוש, אבל הרעיון הוא שיש פה לא מעט דוחות בכל מיני נושאים, בין אם זה בנושא החיפוש, הנאביגיישן, צפייה בסרטונים וכולי. בטימס גם כן אפשר לראות תמונת מצב שמה קורה בארגון בנושא השימוש בכלי טימס. אפשר לראות פה במרכז טימס חדשים שיצרנו לאורך זמן. אפשר לראות פה רשימה של כל הטימס ולפלטר לפי כמות המשתמשים, או אולי פה מצד ימין לפי מתי פעם אחרונה שלמעשה השתמשו באותו טים. האם יש לנו קבוצות פה שלא בפעילות כבר מספר שבועות או חודשים, ושוב המידע הזה מאפשר לנו לנקוט בכל מיני צעדים על מנת לשפר. אפשר, כמו שראינו בשיירפוינט, לרדת לרמת הטים, סליחה, בשיירפוינט לרמת האתר, פה לרדת לרמת הטים והצ'אנל גם כן, אז באמת לנטר עד לרמת הצ'אנל, ופה אתם רואים גם עד רמת היוזר, אז מי הם המשתמשים הכי פעילים, אפשר להפוך את זה לאיזשהו גיימיפיקיישן ולהציג, נגיד את החמישה או עשרה המשתמשים הכי פעילים בשיירפוינט או בטימס, על מנת לייצר תחרות שיעזור עם האדופשן. מי הם המשתמשים שהכי מקבלים הכי הרבה likes או mentions בתוך הפלטפורמה, ואם היעד שלנו לטימס זה שקבוצות שתפו פעולה שם במקום לשלוח מיילים, אז גם פה תחת member interactions אפשר לראות איך אותם משתמשים באמת מתקשרים אחד עם השני. אז זה החלק של המידע שקארדיק יכול להציג, ובאמת איך אפשר לשפר את
adoption שלנו בעזרת המידעים האלה. החלק האחרון פה יהיה איך אפשר לבצע כל מיני קמפיינים ולנצל את המידע שראיתם לפני רגע. אז באמת אפשר פה להגדיר עם מי אנחנו רוצים, או מי אנחנו רוצים שישתתף באותו קמפיין, האם זה כלל החברה, ולהודיע להם על שינוי, דיברנו על change management מקודם, אולי בדוחות ראינו שאנשי מחירות שלנו לא משתמשים בטימס הרבה, אז נפנה אליהם ונזכיר להם על השימוש בטימס, אולי קישור להוריד את טימס לפלאפון, או בגלל שאנחנו מנטרים את כל המשתמשים, אפשר באמת לתקשר רק עם אנשים שלא השתמשו בטימס, אולי ב-14 האחרונים. אז באמת בקבוצה מאוד מאוד ספציפית שאנחנו יודעים, לא משתמשים בטימס, ובאמת ליצור איתם קשר מנת לשפר את השימוש שלהם. שלב הבא להגדיר איך אנחנו רוצים לתקשר עם אותם קבוצה, אז אולי כשהם פותחים את הפורטל בשארפוינט, יקפוץ להם אחד הפופ-אפס האלה, עם הודעה על טימס, ושוב, הם רק יראו את ההודעה הזאת בשארפוינט, אם הם חלק מהקבוצה של אנשים שטרם השתמשו בטימס, שלא השתמשו בטימס בחודש האחרון. אפשר גם לתקשר איתם דרך מייל, דרך הודעת אס-אמס, ולהוסיף קישור פה על מנת שהם יורידו את טימס לפלאפון. אז יש כל מיני דרכים לתקשר על מנת להעלות את רמת השימוש או אדופשן בתוך ה-35 גם כן. בשלב הבא נגדיר את ההודעה שלנו את הקמפיין, אפשר לשאול על שביעות רצון, קישור להוריד את טימס וכולי, יש פה כל מיני אפשרויות על בסיס מה אנחנו רוצים, או איזה פעולה רוצים שהמשתמש יבצע. ואז אפשר להגדיר מתי אותו קמפיין יחל. אז אפשר להגדיר אותו במיידית, או על בסיס איזושהי פעולה שאותו משתמש מבצע. אז הרעיון של הקרדיולוג זה לעזור בשלב ההטמעה ולאחר מכן להבין מה המצב בתוך ה-Teams בשער 365 ולעזור לאורך זמן לבצע פעולות על מנת לשמור על אדופשן גבוה בתוך הפורטל, בתוך ה-Teams ושאר החלקים של 365. אז מפה נעבור לאריאל, שהציג לנו קצת יותר על באמת ההטמעה של 365. שמי אריאל לגרין, אני Enterprise Channel Manager במייקרוסופט, אני אחראי בעצם לפרטנר ביזנס ופתרונות של שותפים בארגוני האנטרפרייז המנוהלים, ואני אדבר איתכם עכשיו כמה דקות על האדופשן בארגונים של טימס, ואיך זה משנה בעצם את צורת העבודה, ואיך שאנחנו עובדים פה, ואיך שאנחנו רוצים לשנות גם את הצורה שבה הלקוחות שלנו עובדים, אוקיי, איך זה משפיע על הביזנס שלהם, וקצת best practices, על איך נכון לעשות את זה. טוב, יאללה. אנחנו מסתכלים על ארגונים, בצורה שבה יש תהליכים מחוברים, בין הדאטה ותהליכים השונים, זאת אומרת יומנים, מחירות, תחזיות, משימות וכן הלאה, זה כמובן נכנס לעולמות גם של ניהול עובדים, סקילינג, הכשרות בארגונים, אנשי קשר מקצועיים ומערכות יחסים, וכמובן מעבר לכך לפלנוגרמות, זה יכול להיות מטופלים, זה יכול להיות מידע שמגיע מכל מיני מכשירים וכן הלאה, אוקיי? עכשיו, איך אנחנו בעצם מציעים לאמץ ברמת הלקוח? קודם כל, האם אנחנו מדברים על מעבר שהוא הדרגתי, האם אנחנו משחררים את הכלים האלה לפי מחלקה, האם אנחנו מחליטים לשחרר פונקציונליות מוגבלת, אוקיי, והגברה והוספה של פיצ'רים חדשים, או שאנחנו אומרים, אוקיי, אנחנו עושים hard cut-off, company wide release, והולכים על הדברים האלה, אוקיי, זה משתנה בין הצרכים של הארגון שאתם נמצאים בו, אוקיי? עכשיו, מבחינת הפילרים הכי משמעותיים של הטמעה מוצלחת, אנחנו רואים קודם כל, הדבר החשוב מכל הוא התרחישים העסקיים שדיברנו עליהם. אם זו חברת ביטוח, אם זה ארגון רפואי שנותן שירותים רפואיים וכן הלאה, מה העובדים עושים בו, אוקיי? מה זה בעצם יכול לשפר העבודה עם טימס ברמת הקולבורציה? האם אנחנו משפרים תהליך חיתום של מתן הלוואה?
אם אנחנו מקצרים זמן שמישהו ממתין לתשובות לגבי משהו, אוקיי? או פשוט משפרים את העבודה בין חטיבתית בתוך הארגון שנמצאים בו. חלק השני הוא באמת עבודה עם ספונסורס, אנשים שמלווים את ההטמעה הזאת ברמת האוש, ברמת ה-people and operation, ולא רק ברמת כמובן הכלים הטכנולוגיים, כי להטמיע קליינט לכל היוזרים בארגון זה כמובן לא ישרת אותנו. ומעבר לספונסורים שמלווים את הפרויקט הזה, כמובן גם צ'מפיונס שדוחפים את זה, אז זה יכול להיות, אם אנחנו מסתכלים על איזה בנק גדול, זה יכול להיות כאילו מחלקה עסקית, כימונאית וכן הלאה, מישהו שבא ודואג בעצם לראות שאנשים באמת צורכים את הכלי, את הפתרון, רואים בו ערך וכן הלאה, אוקיי? החלק הרביעי הוא בעצם מודעות, אוקיי? צריך לתקשר את השינוי, למה עושים אותו, גם אנחנו, כל אחד מאיתנו לא כל כך אוהב שינויים, וצריך להבין שכל שינוי מגיע כדי לתת ערך, אז הייתי קורא לזה what's in it for them, for the users, אוקיי? וזה מביא אותנו לשלב ההדרכה, על מנת להסיר חסמים, פחדים, על מנת לא להגיע למצב של נטישה בעצם, ובכלל התמעה ראשונית מסיבית, להכשיר אנשים כדי שיבינו מה יוצא להם מזה, איך הם בעצם מרוויחים אותו, איך הם נזכרים מזה. ויש גם חלק של התנגדויות, הכלי עלול לפגוש משתמשים שלא מעוניינים להשתמש בו, שאומרים אני רוצה להמשיך להשתמש בכלים אחרים, חלק יכולים להיות קונסיומר, כמו וואטסאפ, חלק יכולים להיות כלים שמחלקה החליטה על דעת עצמה להטמיע, והיא לא תואמת את התהליכים בתוך החברה, ולכן זה עידון לכישלון כאשר אם זה יהיה בסיילו, אז יכול להיות כל מיני נקודות שנדבר עליהן, וכמובן reward ו-recognition, להכניס קצת את העולם של gamification, מלשון משחוק, בעצם על מנת שאלו שבאמת הם משתמשים בזה, לא יודע, היו בלידרבורד, יקבלו חטחת מהמנכ״ל, או אולי גם משהו מעבר לזה, חולצה ותקליט, כמו שאומרים, כן? וכמובן מדידה, ודחיפה נוספת של האדופשן בשלב השמיני, כלומר הגדלה של ההטמעה. אז נדבר על זה קצת. אז קודם כל אנחנו מדברים פה בשימוש בטימס ארגונים, מבחינת מייקרוסופט זה משהו שבא לא להחליף, אבל בהחלט לתפוס חלק מאוד מאוד משמעותי בחיי היומיום של כל משתמש, להיות דומיננטי הרבה יותר רק מהאוטלוק והדפדפן, אלא להביא את כל היישומים האלה, לשולחן העבודה החדש הזה, ל-workplace hub הזה, וזה בעצם משנה איך שאנשים עובדים, אוקיי? אנחנו במייקרוסופט שינינו מה שנקרא צורת העבודה בצורה דרמטית מאוד, אנחנו ממש נמצאים ומנהלים שם הכל, פגישות עם לקוחות ושותפים, משימות, פלנים וכן הלאה, וזה בסוף שינוי שמובל על ידי אנשים. ברמת ה-awareness יש יכולת לעשות כמה טקטיקות, כלומר, כפי שדיברתי על what's in it for me, תוכנית לכל החברה, להתאים את זה לקולצ'ר של החברה, אם החברה לדומה עוברת תהליך של קונסולידציה ואיחוד של מותג, איך זה משרת את העבודה, אוקיי? בתרבות החדשה, וכמובן engagement event, שבה אפשר ממש לעשות kick-off עם בכירים, להראות את שלהביא את הצ'מפיונים שידברו, יישאו דברים ויראו בעצם איך עושים את זה, וכן הלאה. וכמובן להתחיל להעביר כל מיני אירועים בפגישות, או תהליכים שהיו בכלים אחרים לתוך הדבר הזה, כדי קצת לא רק בגזר, אלא גם במקל להעביר אנשים לתוך הדבר הזה. אנחנו בעצם רואים את התהליך של היוזרים, בהתחלה שיש לאונג', אנשים מתלהבים קצת, נכנסים, בתהליך הזה צריך לזהות מה מצליח, מה עובד טוב, מה לא עובד טוב, בפיילוטים האלה, ומיד אחרי הפורום הלאונג', חייבים לדחוף עם טריינינג וקומיוניטי מנג'מנט, כדי שזה יישאר ככה, ולא יהיה צ'רן, ולא תהיה נטישה, אוקיי? כי שוב, זה לא טכנולוגיה, זה תהליך ארגוני ותרבותי. והוא ייטיב עם הארגון, כמובן רק אם אנשים ישתמשו בו בצורה ראויה. קצת על התנגדויות, אוקיי? התנגדויות בארגון יכולות להיות התנגדות כללית לכל שינוי, אנחנו יודעים שאנשים לא אוהבים שמזיזים להם את הגבינה, ונהנים ממה שיש עכשיו. וכמובן ליצור ציפייה, כלומר, ברגע שאנחנו מייצרים ציפייה למשהו, אז כמובן זה תמיד מסיר חסם, אנחנו לא רוצים להפתיע אף אחד, אנחנו רוצים להכין את האנשים, זה לא בעיה שצריך להתגבר עליה, זה לא אוי עוד כלי שהייתי עכשיו מכניס לארגון, אלא זה משהו שהולך לאפשר לנו לעבוד בצורה יותר יעילה.
אומרת, זה תומן בחובו פרס, ולא רק משהו שאנחנו חייבים לעשות כמשימה. התנגדויות, אין לנו זמן לזה, אנחנו לא בטוחים בפלטפורמה, זה סתם עוד כלי, האם יש מספיק תמיכה כדי לעזור לי אם אני אתחיל לעבוד איתו, וכן הלאה. מבחינת איך אנחנו מתמודדים עם איזה טכניקות יש כדי להתמודד עם ההתנגדות, אז זה יכול להיות אמפתיה, קודם כל להקשיב לאנשים ולא ישר לסתור אותם ולהגיד זה עתיד, deal with it, לייצר תקווה לדברים שהולכים להשתנות, אוקיי, ולהשתפר, מה שנקרא לדבר במקרים ותגובות, כאילו אם אתם תעשו ככה זה בדיוק מה שיקרה ואתם תראו את הערך, אוקיי, זאת אומרת שזה מאוד פרקטי ולא רק בכותרות, ולמצוא מוטיבציה, אוקיי, למצוא מוטיבציה, להשתמש בצ'מפיונים, להראות אנשים שמדגימים איך זה שיפר להם את סביבת העבודה, וכמובן הכי חשוב, lead by example. זה דוגמה מאיזשהו לקוח שלנו בדרום אפריקה, שבא והשתמש בפלטפורמת ה-365 יחד עם ה-Teams, הם בנו באמצעות אנשי non-IT, עם המחלקות העסקיות השונות, אפליקציות שמתחברות ל-Teams, והם בנו בשנה, משהו כמו 50 אפליקציות בבנק הזה, שזה מטורף, זה החליף כל מיני תהליכים ידניים של דיווח על תקלות וכספומטים, ועוד מיליוני דברים, וזה רק דוגמה למה אפשר לעשות כשארגון מחליט שהוא מאמץ את זה, ובאמת אנשים מהמחלקות העסקיות לוקחים את זה לקצה. אז reward and recognition, נושאים שדיברת אליהם, קצת דבר על איך לתגמל אנשים, זה יכול להיות גם באמת בפרסים, וטרופיס, ולידרבורד, ועובד החודש, וכל כאלה דברים, שגורמים לשאר העובדים לרצות לבוא ולעבוד עם זה. עכשיו, מיילסטונים מאוד קריטיים בהטמעה, בעצם שאנשים אנחנו באים ומסתכלים, אז דיברנו על קודם כל ה-value proposition עם ה-CXO, זה יכול להיות שהוא מנהל חטיבה עסקית כזו או אחרת בארגון, אנחנו עוברים לשלב הפיילוט וה-assessment הטכנולוגי שאנחנו עושים, מנהלים את הפרויקט הזה בגוורננס מאוד מסודר, יחד עם executive sponsorship, עם business decision maker, בודקים שאנחנו עוברים כמובן את כל התהליכים שצריך לעבור מול ה-IT וה-security, עושים את ה-rollout, ואז מתחילים בקמפיין שדיברנו עליו של change management, לנהל את השינוי בארגון, את השינוי התהליכי, באמצעות ה-champion program, לעשות train the trainer, כדי לעשות scaling לגוף ה-IT, ולשותף שמבצע את ההטמעה, וכמובן business understanding workshops, כלומר ממש כל הזמן לבוא ולהסביר, איזה תהליכים עסקיים זה יכול לשפר, איך ולמה, אוקיי? אני שמעתי על ארגונים בישראל שתהליך חיתום ומחירה של מוצר מסוים, אנשים מגיעים עם טוסטוסים וניירות, והדבר הכי דיגיטלי זה אולי איזשהו מייל אישור, ואחרי התמאה של השיטת עבודה הזאת, כאילו הם התייעלו בצורה מטורפת. וכמובן דיברנו על העולם של line of business integration, זה לחבר אפליקציות עסקיות, כפי שהראיתי פה לתוך הנושא הזה. אז זה בגדול המרכיבים העיקריים להטמעה ארגונית נכונה, ואני אשמח לשאלות, אני לא בטוח שאני יכול לראות אותה, הנה יש לי פה את ה-Q&A. אוקיי. מרים, יש לנו פה שאלות בהקשר הזה, אני קודם כל תודה רבה. תודה לכם. מעולה, אז אני רואה פה, שי שואל אריאל, באמת לארגון שעוד לא עושה את הקפיצה הזאת, איפה אתה ממליץ שיתחילו? מה הכוונה, רגע, איך אני מבטל את זה? מה הכוונה עוד לא התחילו? אם אפשר יותר לחדד את השאלה? ארגון שעוד לא התחיל בכלל, זאת אומרת שהוא בשלב אפס של ההטמעה? אני מניח אולי ארגון של און-פרם, אבל אולי שי אם אתה רוצה להבהיר. כן. אבל אם זה... אני אתחיל לענות ותחדד אותי אם אני בכיוון, אם אני לא בכיוון, אם שי יוסיף בשאלה. ארגון שלא נמצא בכלל במהלך הזה, בצד העסקי, קודם כל צריך להבין שנייה איזה תהליכים ארגוניים עיקריים יש בו, אוקיי? למצוא איזה פעולות... או איזה תהליכים משמעותיים יש שוב, אם זה גוף נותן שירותים, האם התהליכים הם תהליכי פיתוח, אם זה גוף ISV כזה, גוף שמפתח תוכנה, איך לשפר את העבודה בין הצוותים, זה בעצם תהליך שהוא ככה
תהליך תפעולי, אוקיי? זה יכול לעניין COO, זה יכול לעניין VP-R&D, זה יכול לנהל מנהל מחלקת שירות, ולראות איך הדברים מתנהלים היום. אם זה גוף נותן שירותים למשל, זה יכול להיות גם סוג של החמשייה, למנוע כימות, מה שנקרא, מלשון כימה, לקום מהכיסא להחמש לשאול שאלות, זה יכול להיות כלי לבקשה, הגשת בקשות, זה יכול להיות לניהול משימות וסיכומי דיון. צריך לראות מה הכי מפריע לארגון, ואיך זה יכול להאיץ את ה, או להגדיל את, ה, את התפוקה שלו, בסדר? אז כדאי לעשות תמיד איזה תהליך אידיאשן, וכמובן אפשר לעשות את זה עם, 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 עם נאטי לצורך העניין, עם הצוות של, של מייקרוסופט וכן הלאה, אוקיי? כדי שנוכל לתת לכם דוגמאות לאיך זה יכול לשפר את הארגון שלכם. בצד הטכנולוגי יש באמת איזשהו תהליך אססמנט, שבאים וסוקרים את, ה, את המבנה של הטכנולוגיה של הארגון, ובונים תוכנית הטמעה. חיבור של הזהויות, בדיקה של נושא אבטחת המידע, פורטים, APIs, הגנה על קבצים, DLP וכן הלאה, ויש לנו כמובן מענה לכל הארגונים, לרבות המפוקחים שבהם, מפוקחים מלשון רגולציה. אריאל, שאלה שקיבלתי פה בפרטים, לא מופיעה פה בפאנל שאלות, מה בעצם הגורמים או הטריגרים שבעצם גורמים לשיקול האם לצאת בפריסה רוחבית לכלל הארגון, או לצאת בצורה של לפי מחלקות, או לפי חטיבות, איך אתה מקבל את ההחלטה מתי לצאת לפריסה רוחבית, ומתי מדורגת? אז זה תלוי, אם זה באמת, בוא נגיד את זה ככה, אם הצורך בשימוש בטים זה צורך שבאמת חוצה ארגון מבחינת כל העובדים, כפי שאמרתי, זה יכול להיות קונסולידציה של מספר חברות, שעכשיו מחליטים שכל תהליכי המחירה והעוש עוברו להיות במערכת אחת, ואז זה בתוך ארגון, אבל יכול להיות, לפעמים יש ארגון שיש לו כמה חטיבות שירות, ורוצים גם מבחינת הקפסיטי של ה-IT ושל הצ'מפיונים לנהל את זה, הוא רק לכמה חטיבות ספציפיות, אולי עדיף להתחיל מ-1-2, ומה שנקרא to lead by example, ולהראות לאחרים את ההצלחה כדי שירצו להשתמש בזה גם כן. אז זה באמת תלוי בקפסיטי של הארגון להכיל את זה, והאם התרחיש הוא באמת איזוטרי או נישתי למחלקה אחת, או הוא תהליך רוחבי שרלוונטי לכולם. אם אומרים, אנחנו עכשיו עוברים למערכת virtual conference אחודה בטימס, אז זה צריך להיות כל הארגון, אוקיי? אז דברים מהסוג הזה. אוקיי. יש גם, אריאל, אתה רוצה אולי בחצי זה להראות את, את האתר, את adoptionmicrosoft.com, שיש שם חומרים שעוד פעם, גם מי שבאמת הולך למהלך של adoption, ורוצה קצת חומרים, אז אפשר גם להגיע לאתר הזה. אני יכול שנייה להראות את זה דקה אחת. רואים את המצגת עדיין? עכשיו את ה... כן, רואים. אוקיי, יופי, אז כאילו בעצם יש פה מספר חומרים שאפשר לבוא לעזור בהם, יש פה באמת ה-Quick Start, כל הנושא שדיברנו על צ'מפיונים, טריינינג, יש פה חומרים מוכנים מראש שאפשר להוריד, יש פה תהליך של הגדרת סנריוז, אוקיי? עם מספר דוגמאות למחלקות שונות, Customer Support Engineering, פייננס, סיילס, סוג של, אם תרצו, ספריית תרחישים, אוקיי? וממש יכולת לבוא ולכמת ולמדוד את האימפקט, אוקיי? זאת אומרת, הקושי של ההטמעה של התהליך, או האימפקט שלו, יכול להיות שלפעמים, הרבה פעולות טריוויאליות, אבל שהן מאוד מאוד תקופות, אוקיי, מאוד פריקוונט, יכולות לשפר את הארגון בצורה דרמטית, מאשר דווקא לקחת, את התהליך הארגוני הכי מורכב ומסובך, ודווקא אותו להכניס לפלטפורמה, אוקיי? ושוב, באתר הזה יש גם את כל נושא המעבר בוויס, נושא של חיבור לסרד פארטי קונקטור, אז אם אנחנו רוצים לבוא ולראות איזה אפליקציות ארגוניות, נגיד אנחנו, אופ, חוקים, אנחנו רוצים לחבר לצורך העניין סיילספורס, או מערכת HR, או ג'ירה, או כל מיני כלי צד שלישי, לתוך הדבר הזה, סרוויס נאו, אז יש פה יכולת לחבר את, לחבר את הדברים. אבל האתר הזה באמת יש בו המון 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 חומרים, ויכול לבוא ולתת קצת מורה נבוכים למי שמוביל את התהליך הזה בארגון. אחלה, מהמם. אריאל, תודה, אני יודע שאתה לחוץ לעוד פגישה, נשחרר אותך, אריאל, תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו נוכל לענות אחרי זה. בעצם. תודה ותודה אריאל. תודה. ביי ביי. תודה אריאל. אז למעשה אנחנו ממש
ממש לסיום הוובינר, ירין, יש לנו שם עוד שאלות קונקרטיות? דארי מבקשת לראות שוב כמה שקפים, אבל דארי נשלח לאחר השיחה היום את כלל השקפים והמצגות שהוצגו היום, ואם יש לך שאלה ספציפית נשמח לענות. אני חושב שעכשיו בוא ניתן את הטיזר, נפנח את הטיזר שנתנו ככה בתחילת האירוע, בתחילת הוובינר, אז ירין בוא תספר למי שצריך להחזיק מעמד עד עכשיו ורוצה להתנסות בקרדיולוג, מה אנחנו מציעים בעצם למשתתפי הוובינר. מעולה, אז באמת אחד הדברים שהקרדיולוג עושה זה עוזר לתת תמונת מצב של מה שקורה היום. אז בין אם התמעתם לאחרונה, או בין אם התמעתם לפני שנה, שנתיים, תמיד טוב לדעת מה המצב היום, איזה מחלקות באמת פעילים ב-SharePoint או Teams, באמת לקבל את התמונת מצב הזאת. לרוב באתר שלנו אפשר להוריד טרייל מצומצם, לרוב זה של שבוע, שבועיים, רק בשביל לקבל ניסיון עם הכלי, זה גם לרוב על אתר טסט, אבל פה בגלל עבודה עם נאטי ומייקרוסופט, אנחנו נותנים איזשהו אופר שזה טרייל של חודש על כלל האתרים בתוך ה-SharePoint, אז באמת נותן לאנשים לאסוף מידע לאורך חודש, באמת להבין תמונה מצב מלאה, איזה אתרים בשימוש, איזה אתרים אולי אפילו לא משתמשים בכלל, איזה מחלקות פעילות וכולי, אז באמת משהו הרבה יותר כולל לעומת הטרייל החינמי שאפשר להוריד באתר, אז זה באמת האופר, מי שרוצה יכול או לשלוח עכשיו ב-questions, ב-go to webinar, או לאחר מכן דרך המייל, או דרך האתר שלנו, גם כן לפתוח בקשה, והאופרינג הזה הוא באמת הזדמנות לראות מה קורה כרגע ב-35, ולתת את המידע שצריך, גם למי שלא רוצה לקנות את המערכת לשנה, אפשר להשתמש בחינם לחודש. מעולה, אז תכתבו לנו בקוושטן מי שמעוניין לקבל את ההצעה הזאת, במסגרת ההצעה אני גם אשמח לדבר איתכם אם אתם הולכים למהלך כזה, כמובן שיחת היכרות, נוכל קצת לעזור, לייעץ, להכווין, כמובן ללא עלות נוספת, זה גם חלק מהחבילה, נוכל באמת על בסיס הניסיון, ככה קצת לכוון אתכם ולתת לכם את הג'אמפ סטארט הזה באמת לאדופשן ולהטמעה של 365 בארגון על בסיס הניסיון. זהו, אני חושב שבזאת הסתיימו דברינו להיום. אנחנו נקיים בחודשים הקרובים עוד מספר וובינרים בנושאים שונים, אז שווה להמשיך ולעקוב בערוצי התקשורת השונים שלנו, אם זה הוואטסאפ, הטלגרם, פייסבוק, הלינקדין האישי שלי בכל אופן, יהיו לנו עוד הרבה אירועים, נושא מיגרציות, אדופשן, stay tuned, שווה להישאר, אז בהזדמנות הזאת נאחל, שוב למי שנשאר עד עכשיו, נאחל לכולכם חג שמח, חג פסח, שבוע הבא, חג שמח, המשך יום טוב, אני וירין נשאר פה עוד כמה דקות בוובינר, אם מישהו רוצה לשאול שאלה, לכתוב משהו, נשמח לענות, לכל השאר, כאמור, תודה רבה שהייתם איתנו היום, מקווה שהחכמתם ולמדתם כמה דברים בנושא של הטמעת 365, ושיהיה לכולכם יום מצוין, תודה רבה. ירין, יש לנו שאלות? לא, אני רואה שכמה אנשים אמרו תודה וכמה אנשים ביקשו את המצגת ואת ה-30 יום בחינם, אז נוצר איתם קשר. כן, יש הרבה תודה ופסח שמח, הרבה אנשים שולחים. הנה עוד מישהו. טוב, נראה לי שאנחנו סיימנו. נתי, המון תודה על ארגון של הוובינר, תודה שוב לכולם שהצטרפתם. ואנחנו נשלח את התכנים דרך המייל גם כן. אכן. אחלה. תודה לכולם, להתראות, ביי ביי. ביי, להתראות.